בוקר טוב וחג שמח. ומי זו עדי? עדי היא תלמידה בקורס בניית ציפורניים, והעליתי כאן לערוץ לא מזמן שיעור איתה, וחשבתי שאולי אפשר לעשות כאן שני דברים טובים. הראשון, באמת להראות עוד שיעור בבניית ציפורניים ואת ההתקדמות שלה היפה, ומצד שני גם לפרגן לה, כי לעדי יש מכון בגבעתיים, היא עוסקת בעוד תחומים מתחומי היופי ולא רק בבניית ציפורניים. ופשוט לקוחה שנכנסת לכאן לערוץ במקרה וזה מעניין אותה, אז פשוט לתת לה את האפשרות להגיע לעדי במחירים ממש מינימליסטיים, שהיא תוכל ליהנות ולעדי יהיו עוד ידיים שהיא תוכל להתאמן עליהם. וכמו שאתן יכולות לראות, עדי רק משתפרת משיעור לשיעור. אני לא זוכרת באיזה שיעורי שמיני או תשיעי, אנחנו לא באמצע הקורס, אבל אנחנו בטוח לא סיימנו אותו, כך שהיא רק תשתפר יותר ויותר. אז אני אשים לכם כאן למעלה את מספר הטלפון שלה, במידה ואת מעוניינת ונכנס לכאן לערוץ, אז עדי מאוד תשמח לקבל אותך ולטפל בך בהמון אהבה. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. שכחתי עוד דבר, אני גם מזכירה את זה בסרטון. בדרך כלל מי שעוקבת אחריי יודעת שמי שמצלמת כאן את הסרטונים זאת ענתי, וענתי לא נמצאת, ואני לא כזה מצלמת כמו שצריך, אבל השתדלתי מאוד. אז יאללה, עכשיו באמת נעבור לסרטון. היי נועה. מה שלומך? מצוין. אנחנו הגענו שוב לשיעור של עדי, ואני מאוד רוצה לשתף, ובסרטון הזה אני גם רוצה לשתף את הלקוחות, כי מאוד מאוד בא לי לפרגן לעדי על העבודה שהיא עושה, על המקצועיות שלה, על הפדנטיות שלה. עדי יש מכון בגבעתיים והיא כבר עובדת בתחום, היא עושה לק ג'ל, היא עושה מניקור. עדי, באיזה שיעור אנחנו? שמיני, תשיעי, משהו כזה? שמיני נראה. שמיני. ועדי עובדת בבנייה, במילוי, היא מקבלת כבר לקוחות, והעבודה שלה ממש ממש יפה. צילמתי כבר עבודה שלה כאן, והראיתי איך היא עובדת, ופשוט חבל על הזמן. ומה שבעצם אני עושה, אם יש כאן לקוחות... כן, יש טלפון. של מי הטלפון? שלי לצערי. וכמו שאמרתי, עלה לי רעיון באמת, שאם את לקוחה ואת לא בונה ציפורניים ואת צופה כרגע בערוץ היוטיוב ואת רואה את הסרטון הזה ובא לך להתפנק, בא לך להתפנק בלק ג'ל, בא לך להתפנק במניקור, בבנייה, במילוי, בציפוי ג'ל על ציפורן טבעית, בבנייה בג'ל, אז עדי מוכנה לתת באמת שירות מדהים במחירים מאוד נוחים, מאוד נוחים, כדי שפשוט יהיה לה עוד כמה ידיים להתאמן עד שהיא כבר תרגיש הרבה יותר בטוחה בעבודה לגבות מחירים מלאים. אז זו באמת הזדמנות מצוינת גם לעשות כאן משהו כיפי, לקבל כזה פינוק וכזו עבודה, ומצד שני גם לעזור, גם לעזור, כי אנחנו באמת מחויבות לעזור אחת לשנייה ולקדם אחת את השנייה בכל דבר בחיים, כי כשנותנים מקבלים בחזרה. אז זאת העבודה של עדי, שאני בעצם משתפת אתכן בונות הציפורניים, והפעם גם את הלקוחות, מי שמעוניינת בעבודה. הפרטים של עדי יהיו עוד מעט על המסך. לעדי יש מכון בגבעתיים, ואתן מוזמנות בכיף לתאם איתה לפי מספר הטלפון שמתפרסם, לתאם איתה בכיף תורים במחירים, אני שוב חוזרת, מאוד מאוד נוחים לכל כיס. מה שכרגע עדי עושה, היא בנתה לנוע ציפורניים, היא עשתה את השלבים הראשונים, וכרגע היא עובדת עם טבילה, ולאחר מכן היא תניח את הכדורי אקריל, והיא תעשה שיופים, ואז נועה תבחר לק ג'ל, ותוכלו לראות באיזה צורה מקצועית עדי עובדת. אין סיכוי, אין סיכוי שאני אזכור אותך נועה, חבל, זה לא שיער אדום ולא זה. מנסה, את הרוב לא מזהים אותי, בסדר. מה גרם לך? כי 70 קילו זה יותר מדי. מה היה הפיצוץ האחרון שהביא אותך להבנה הזאת? ראיתי תמונות מהנשף.
ראיתי את המגנטים שהוציאו לנו מהמשך סיום. בנות, אני חייבת להגיד לכם משהו, כשלקוחה יושבת מולכם, לא לסתום, לחפור ולדבר. זה חלק מאוד מאוד חשוב מהשיווק ומהיחסי ציבור שאתן עושות לעצמכן. כי לקוחה שאוהבת ונעים לה אצלכן, היא תחזור שוב. גם אם חלילה התקלף או נשבר, כי היא תזכור שהיה לה מאוד מאוד כיף השעה הזאת שהיא הגיעה. נועה, אני רואה שאת יושבת רגועה ואת לא פוחדת. אני הכל... מאוד רגועה באמת. כן? את מרגישה עבודה טובה? אפשר להרגיש, נועה? אני מרגישה נורא בטוחה. כלקוחה אפשר להרגיש שהבונת ציפורניים היא עובדת טוב, יש לה ביטחון. איך את מרגישה? לפי מה? זה כשהיא מתחילה את העבודה, אני כבר גם מרגישה שהיא לא פוגעת לי באצבע ואני לא מרגישה פציעות, וגם אני רואה שהיא עושה עבודה טובה, והיא בעצמה נראית לי נורא רגועה, אז אני מרגישה נורא רגועה. איזה כיף. רגע, יש טלפון, אני חייבת להפסיק. כדור שהוא לא טוב, לשחרר, תמיד לשחרר. יום כפור. הכל בסדר, לוקחים כדור אחר. מה שחשוב זה הכדורים. ברגע שמניחים כדור טוב, אין מה לשייף. נועה רוצה אותם עוד יותר קצר, אז כבר בשיוף עדי תקצר לה את הציפורניים. אני לא מורגלת בלצלם. מי שצופה ועוקבת בערוץ יודעת שענתי עושה את זה, אז אתם תסלחו לי אם אני לא כזאת מדויקת, כי אני בדרך כלל יושבת איפה שעדי יושבת. נועלה, את יכולה לשים את הידיים שלך על השולחן כדי שנוכל לראות אותם. בנות, זו בנייה, היא עברה טבילה והיא עברה מכחול. אנחנו נחכה כמה דקות כדי שהכל יתייבש, ואז אנחנו נתחיל בתהליך של השיוף והקיצור של הציפורן. תסתכלו איך עדי בודקת את הציפורניים מכל הצדדים, כי ציפורן גם צריך לדעת לחטב אותה ולעשות אותה יפה וכמה שקרובה לטבעית. עדי עכשיו משייפת עם הראש הקטן ומפרידה את האקריל מהאור. העבודה כל כך טובה שאין לה הרבה מה לשייף, ולזה צריך לשאוף להגיע. את יכולה לקחת את הגס? לא, אין שום בעיה איתו. פשוט יותר מהיר. עכשיו. כן? אחד שלם, כן? כן. קרחת על האור. אחרי שהורדת את השיא, מי קצה, כן בדיוק, בתנועה סיבובית, ואז לעטות את הציפורן כלפי מטה ולקצר אותה. מהמרכז לעשות חור לצד, ומהצד השני להיכנס למרכז. נועלה, תסתכלי אחר כך על איך שהיא קיצרה, כמובן שהיא תיישר את זה עם קצירה, ותגידי לנו אם האורך הזה הוא בסדר. תסתכלי. יותר קצר. אם זה טיפה, אפשר עם קצירה. כאילו לא חייבים. אפשר לעשות את זה עגול, אתה עדיפי להשאיר את זה ככה. ככה. ככה? כן. את כל השאר את עושה עם קצירה. אני לא צריך לדקק מפה? לא. כן, זה עושה מספיק. ומקצה לקצה. קרחת על האור, להשטיח את הכל. לא צריך הרבה, מכיוון שהציפורן לא מלאה באקריל,
שמים לק ג'ל היום, ולק ג'ל זה 4 שכבות, אין צורך להבות את הציפורניים, ובטח כשהלקוחה רוצה ציפורניים קצרות, נשאר לקצר, ועדי מסיימת את העבודה עוד 5 דקות. נשאר לה רק פצירות. מה שעדי עכשיו עושה, היא משווה בין הציפורניים, לראות שכל האורחים שווים. הנה, סתיו. לא עם זה, עם הפצירה השנייה. אני רואה פה נפוח מדי. עם הפצירה השנייה, את מורידה. הגענו לחיטוב הציפורן, ומה שעדי כרגע עושה, נועלה ביקשה לעגל את הציפורניים. היא פחות רוצה את המרובע. בדרך כלל אני ממליצה לעשות את זה בהתחלה, כשיש רק טיפס ולא אקריל מעל, כי זה קצת יותר קשה, ציפורן קצת יותר רבה. אבל כמובן שעדי עושה את זה, וזה טוב להתנסות גם. והיא מתחילה לעבוד עם הפצירה, בדיוק כמו שאתן רואות אותי בסרטונים, עובדת קודם כל עם הפצירה, מסדרת צורה, מעצבת את הציפורן. לכתב את הציפורן, אנחנו עושות את זה עם פצירה שנייה. ובזה סיימנו, בנות. ברגע שמניחים את החומר כמו שצריך, אין הרבה עבודה. אתם לא נתקעות עוד 20 דקות בשיוף, ובטח ובטח שלא תהיה התרוממות. תמיד, תמיד תזכרו את המילים שלי, הנחת החומר. זה כל הסוד בבניית ציפורניים. דבר מאוד חשוב, תסתכלו עדי, תכף תכניס את הפצירה מתחת לציפורן והיא מדקקת אותה. היא הופכת אותה ליותר ויותר טבעית ולא עבה ולא מגושמת. אין צורך היום לעשות את זה, אנחנו עובדות עם לק ג'ל. לא צריך שהציפורניים יהיו עבות. 4 שכבות לק ג'ל בהחלט ייתנו פה את החוזק וגם את העמידות. לא, לא אומרים סליחה ללקוחה. לא, לא אמרתי סליחה, ככה עליי. אוקיי. את יודעת למה אני אומרת את זה תמיד? למה? א' כל זה מעיד קצת על חוסר ביטחון. ברגע שלקוחה יושבת מולנו, וכל שנייה אני מתנצלת, אם נגיד פצעתי אותה חלילה, אם החפתי לך, כל שנייה להגיד סליחה, זה מעיד על חוסר ביטחון, אין מה לעשות. דבר שני, אני לא חושבת שצריך להגיד סליחה, כשאנחנו הולכות למישהי שעושה שעבה, והיא מורטת לנו, ואני צועקת, איי! הרי לא כל שנייה תגיד לי סליחה, אוי סליחה. אותו דבר פה. זה חלק... בשקט. לא, לא, חס ושלום, לא, לא. אבל... אבל לא! אבל, טוב, הם צוחקים, כן. אבל בהחלט אני חושבת שצריך, אין מה לעשות, זה חלק מהעבודה. אז לפעמים החפתי לה, לפעמים אני מסובבת לה את היד. מה שחשוב ללקוחה בגדול זה להיות מתוקתקת 3 שבועות במינימום ולא להתעצבן ממשהו שקרה לציפורניים. אז גם אם החפתי לה טיפה, היא תסלח לי. וזה מה שאני רוצה כאן לשדר גם בסרטון הזה. ברור שאני לא הולכת לגמור לה את הידיים. ולהגיד לה שקט. האמת שאני אומרת שקט רק למתי. מי שעוקבת בערוץ, במיוחד בערוץ הוולוגים, רק לה אני מעיזה להגיד שקט שבי.
בנות סיימנו ומאמינות, או יותר נכון עדי סיימה. הנה הציפורניים של נועה, הבנייה שהיא עשתה לה. אפשר להתחיל עם היד הזאת כי היא הולכת ישירות למכונה. והיא מתחילה בבייס, למרוח את הבייס, ולאחר מכן אנחנו נבחר את הלאק ג'ל. תלחצי למטה. רגע, עכשיו אני ונועלה, תודה רבה רבה. תודה לכם.